אהלן חברים, כאן אריה טוקר מחברת סקסס, מה שלומכם? תראו, אני דיברתי היום עם לקוח שלי והוא אמר לי שהוא מעדיף לא להשתמש בקשרים האישיים שלו, דרך אגב זאת טופי, הוא מעדיף לא להשתמש בקשרים האישיים שלו, אלא לנסות להשיג מה שנקרא לידים חדשים או הזדמנויות חדשות בחוץ מדברים שהוא עדיין לא נגע בהם. עכשיו, תראו, הלקוחות הקיימים שלנו, הקשרים האישיים שלנו, אני קורא לזה power base. הקשרים האישיים שלנו, שזה יכול להיות לקוחות עבר, זה יכול להיות חברים שלנו, מכרים שלנו, משפחה שלנו, הם האנשים שמכירים אותנו הכי טוב. או שזה חברים שלנו, זה מכירים אותנו ברמה האישית, או שזה לקוחות עבר שלנו, לקוחות פעילים שלנו, שהם מכירים את המקצועיות שלנו, מכירים את הידע שלנו, מכירים את מה שיש לנו לתת לשוק הזה. ולקחת ומה שנקרא לא להתעלם ממנו זה הטעות הכי גדולה שאנחנו יכולים לעשות, כי זה האנשים, זה עיקר האנשים, זה הבסיס שיכול לעשות לכם טוב בעסק, זה האנשים שיכולים להביא לכם אנשים חדשים לעסק, זה האנשים שיכולים להמליץ בקלות. נכון, כולם אומרים אני עובד רק שיווק מפה לאוזן, זה כאילו זה השיווק שאני עושה, אני עושה שיווק מפה לאוזן. אבל מה שהרבה בעלי עסקים לא מבינים, ששיווק מפה לאוזן זה שיווק שהוא שיווק אקטיבי. אם אתם לא תבקשו אחר הפניות או לידים, אולי יהיו הפניות או לידים, אבל יהיו ממש קצת. אבל אם אתם תעשו את זה באופן יזום וכל הזמן תחפשו ותבקשו הזדמנויות חדשות, אנשים באמת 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 ישמחו להעניק לכם אותם, כי אני מאמין שאתם טובים במה שאתם עושים, אבל ברמה השיווקית אתם חייבים לדחוף את עצמכם החוצה, והדבר הראשון להתחיל ממנו, השלב הראשון, יותר נכון להתחיל ממנו, זה הפאוור בייס שלכם, זה אנשים שכבר מכירים אתכם, דרכם אתם יכולים להגיע להזדמנויות חדשות, לעסקאות חדשות ולמחירות חדשות. אז אל תתעלמו מהפאוור בייס שלכם ותלכו לתת בראש. אוהב אתכם, ביי ביי.